יש אנשים שיש להם הכל, הצלחה, כוח, יש ממון. אנשים שיש משפחת להם אייזנמן הכל. עומדת בראש אימפריית דיימונד קורפוריישן. רפאל, העומד בראש החברה, מייצג חזון כלכלי נוקשה. ואילו הלנה אשתו של החזון, תדע רפאל, לך שהוא מודעת מאוד לכוחה, נוקשה. ואינה חזון נוטה להישאר נוקשה, אתה אצל יודע מה זה לקח חזון השטויות. רך? פעם שאולי, היה לך בחור חזון משפחת רך? אייזנמן, אוהב לשלוט, בשלב ואוהב מסוים שמצייתים היה. לו. בגיל מסוים מגיע לך, דניאלה, אחותו והוא... של שאולי. יש לוקח רמה מסוימת תרופות, של... לוקח תרופות בשביל יש זה. רמה מסוימת של ניסיון שבו החזון לא, יהיה נוקשה. החזון הנוקשה, הוא צריך לקחת מהצד תרופות, השני נמצאת אימפריה כלכלית של סחר חובק עולם בנשק. של אשכנזים, ארק רוטנברג, אינטרנשיונל כן. מנוהלת ביד רמה על ידי יד צבי רמה, רוטנברג. על ידי גאולה, צבי. אשתו של צבי. מנוהל על מייצגת ידי דמות של סוד צבי. אפל מעברה. ביתם תמר עובדת צמוד לאבא. אני היא אומנם אוהבת את צבי, השליטה והיא מה אני תשבור את יודע? כללי המשחק. להתחמק מרכבים, אחותה של הקטע תמר הזה, לבית רוטנברג. שהפרק והיא הראשון רוצה של עוד הסדרה ומהר. נותן לך אקספוזיציה עד על כמה הכל כסף יכול מטורף. להיות קטלני. כאילו זה רגע, קונספט מה שלא הגבולות לא במשחק קיים הזה? היום. זהו סיפור על שתי משפחות שמאבקן כן, זה כאילו הם אמרו, בואו, let's cut out the middleman. ואינו נרגע זה לעולם. כאילו יודע הצופה מטומטם, אז בוא פשוט נאכיל אותו בכפית. אין אינו יודע שובע. החזיזית, הארץ ישראלית. בוא נראה לאן זה מתפתח. כסף קטלני. ישנים. בלילה במיטה. אולי נרים את עצמנו קצת. למה זה מעוות? אוקיי. איזה לא מקצוע, חוסר מקצועי. איזה דרמה. מי הולך לישון לבוש כזה בצורה דרמה? כזאת? היא לבושה בווילון. היא לובשת קילה. היא לובשת כזה של מנורה, של שנדליר. אהיל. אהיל. תראה, אני... טלפון אלחוטי של פנסוניק. אני מבקשת ממך, אם לא נעצור את הילדים, הם יובילו אותנו לאסון. רגע, הטלפון צלצל? לא. הטלפון לא צלצל, לא, רגע, לא, כלום, היא שנייה, צלצלה. אפשר לחזור. המאבק הזה חייב להיפסק מיד. הבנתי. בשביל אני הילדים. לא יכולה לחכות יותר. שאולי כבר מוכן עם משלוחי הנשק. החזון נוקשה אין מדי. לי ברירה, אני לא יכולה להרוס את המשפחה שלי. אני לא יכולה. כן, אנחנו נשמח מאוד לראות אתכם בחתונה של דניאל. איזה מעבר חד בשיחה. לא, אני לא יכול לעשות אני את זה. מפנגרת פה שנייה, אני מפנגרת את האמיולט שלי. רגע, אז הפתיח הזה זה רק בפרק הראשון? כנראה. איזה אכזבה. איזה אפאצ'י ברקע. אפאצ'י. בוא נהנה. רק ליהנות, בוא תתקרב פה למיקרופון. שיראו אותך, שישמעו אותך. ירון מוטולה. מטוס בר. סנדי, שלום. סנדי בר בת 13. יוסי ורז'נסקי. יוסי גרבר. אבל איך הוא? אוי. מכיר את יוסי גרבר? ממציא הגרבר? הוא נפטר לפני כמה שנים. כבר חצי מהקאסט הזה בקבר. טראח. יצחק צחייק. יואב קוש. דני כפיר. זה שמות של טייסים. זה רק שמות של טייסים. לירן ריקליס. כולם... איך הוא מסתכל, הם שניהם אוהבים שליטה. כן. לא יודע אם קלטת. יו, על הדשא. על הדשא מהאופנוע. הורס את הדשא על הזין שלו. אוקיי. וואו, וואלה, זה הפקה. תחזרו. ציפיתי שהוא הולך להיות כל כך רחוק. מה אם הוא מעיף את הכדור ופוגע לו בראש? לא, ציפיתי שכאילו ז'אק וידרקר וז'אק אדליסט. מה שנקרא שני הז'אקים של ההפקה הזאת. צמד הז'אקים. צמד הז'אקים. בוא נחזור אליו. מה יש בסדרות האלה שבפרק הראשון זה פשוט אנשים נוהגים במשך הרבה זמן? מה זה? צריך לרפא את הרנטיים. איזה פרצוף של תראה את הפסיכופת הזה. אני אוהב שליטה, ולכן... איך הוא עלה עם האופנוע על הדשא? עם קלסר. הנה, הבאתי לך קלסר. עם מעיל טייסים. אני בדיוק צנחתי מהאפאצ'י. אתה השתגעת? איך אתה מעז לבוא הנה בצורה כזאת? שלום אבא, שלום גרשוביץ. שלום שאול. אבא, אני רוצה שתחתום לי על כמה ניירות. לא כאן, נעשה את זה במשרד. לא, במשרד זה מאוחר מדי. גומרים להעמיס את האונייה בעוד שעה. יש לו עניבת טווין פיקס. האונייה. אני אוהב שליטה. רכיבים אלקטרונים. אמרתי לך 1000 פעם, משפחת אייזנמן לא מתעסקת בנשק. רק יהלומי דם.
נקודה. זה ברור? אבא, אתה יודע שהרוטנברגים מוכרים נשק באפריקה תמורת זיכרונות קריאה? אין זה מענייננו. אין זה מענייננו? הם משתלטים לנו על חומרי הגלם ואתה אומר שזה לא ענייננו? הם אוספים זיכיונות קריאה ליהלומים ואבני חן ואתה באמת חושב שזה לא ענייננו? לא אסרתי עליך לקנות זיכיונות קריאה ומכרות, אבל נשק זה לא סתם נשק. וואי, מה לעשות שהכושים רוצים נשק? וואו. אנחנו לא יכולים להרשות לעצמנו שמישהו או משהו יחסום לנו את המקורות שלנו על חומרי הגלם, נכון? משהו. אבל ניגריה, זעיר, דרום אפריקה, כל שגרירות שאני נכנס אליה, משפחת רוטנברג כבר בדרך החוצה. כל שגרירות. שאתה עובר בין הבן אדם השגרירויות. עושה סבב שגרירויות. הוא כמו פאב קרול, הוא עובר בין כל השגרירויות. נשק וכל הכרוך פה. לא ביקשתי בין שעוצמת המון וכוח הכסף ינחו את דרכו. וואי, מה זה? וואי, מי כתב את שייקספיר? מה זה? מדבר בעברית תנכית, מה זה? הדרך אצה לך. הדרך אצה לך. מה זה? מי כתב את זה? אבא שלו זה חיים נחמן ביאליק. וואו. אתה יודע שאני צודק. נאום נחמן ביאליק. אתה יודע שהרוטנברגים מאיימים להשתלט עלינו על משהו... והוא עומד מאחורה עם הדגל. זה כאילו מישהו חשב שככה מדברים אשכנזים. כאילו הם מדברים כמו... דיימונד קורפוריישן בניתי במו ידיי, ב10 אצבעותיי. האצבעות האלה. ואתה מנבא לי את עתידה של דיימונד קורפוריישן? לעולם לא תראה את החתימה שלי על הניירות האלה. יאללה, גרשוביץ, תזיז את הדגל. מה רשום לו על הכובע? מה כתוב שם? גרשוביץ, תחזיק את הדגל, אני רוצה לסיים פה את המשחק. כן, בחיית רבה. איזה ילד קקה. יופי, ילד מניאק. אני עומד פה, זה משחק ידידות, זה בכלל לא... סקאי ג'אקר. שיואי, עם האופנוע. מעונן בשמיים. מה אתה חושב הוא עשה בחיל אוויר? פול! פול. כמה כוח, כמה עוצמה. או, זה כזה... שזה אפס. פול! פול! וואו. מה קורה מטריד צביקה? אותך? מה מטריד אותך? לא רוקנת את הביצים לפני שבאת לפה? אתה רוצה לומר לי שיש קטעים בחיים שלך שאני לא יודע? שאני ראיתי אותך מתקלח אתמול בערב? תשמע, שאני שרואה אותך כל ערב מתקלח? אני אומר באמת, בתור אדם שגדל במשפחה אשכנזית, זה לא ככה. זה לא ככה. זה מה שאתה רוצה להגיד לי. זה לא ככה. אבא שלי לא היה יורה ואתה יודע, הולך ויורה בצלחות. יש משהו שאני לא יודע, אני שבדקתי לך שומות מתחת לביצים. נתראה בשטח. הפנטגון! כולם שם. כל הפנטגון. יום כיף של הפנטגון. מה זה הדבר הזה? פרוטוטייפ של כיפת ברזל. פרויקט הנץ. אני מתרגשת! מבינה שרון? שים איזה עניין, אפשר לחשוב שפעם ראשונה אבא מופיע. מה? למה? מי דווקא יצא לי סנדי נשמה, שהוא האבא הכי לא. מדהים שיש בעולם. שימי בגד ים יותר קטן, יפה. נו, תעשי סיבוב. לא ההרצה הזאת, האהבה הזאת. זה תזיק. כל הסדרות האלה, רמת אביב ג' זה פשוט תירוץ להטריד מינית. זהו, כן, של ילדות קטנות. לא, תביא לי אתה את המשכבת רגע. אני אוהב את זה. זאת לא עבודה מהיום למחר, זה... בולע הרבה. זה מחשבה, בולע הרבה כסף. בולע הרבה דברים. בסופו של דבר נראה תוצאות. אני... ואיך הוא נראה על מסך? אהבה הזאת. מדהים. פשוט מדהים. אנחנו מדברים על אבא שלה? מה? אפשר לדעת על מה אתן מסתודדות שם? אנחנו מסתודדות, גברת. אנחנו על בעלך. מה עם החתונה של האייזנמן? גם שעשתה פיליפינית מרמת אביב ג' זאת אותה אחת. מיילינג, איך קראו לה? משהו בנות? גענן בשרון. להתלבש. עוד לא ענית לי. לא החלטנו גילי, אבל נראה לי שאנחנו לא הולכים לחתונה של האייזנמן. חולר. אבל הם הוזמנו. הם הוזמנו לחתונה, בטח שאתם יכולים להגיע. אפשר לחשוב. משפחת רוטנברג המיוחסת אינה יכולה להתבזות במשחקי הכוח. מי כתב את התסריט הזה? וויליאם שייקספיר. צ'אט GPT. נראה לי שרמי רוצה להרוג אותנו עם החלום. אני חושבת שהוא רוצה להרוג אותנו עם החלום. לפני שאתן הולכות, תאכלו משהו. למה? מה צריך את האובג'קטיפיקיישן הזה? 1996, לא, עולם זה- אחר. לא, מותק, אל תשימי את ה... אחר כך נראה.
אל תשימי עלייך את המגבת מהכתפה. מה שלך לא מתאים על האבא שלך. שימי למטה. תני לה איזה פליק על התחת. תשחקו, נו, כמו שבנות משחקות. כן, תשחקו. יופי מוטי. יופי, תעשי סיבוב. שו, ברמת אביב ג' שהיו סצנות שפשוט זה היה שרון עומדת כאילו. מצלמה כזה. כן, היו מחכים. אהוגה. וואו. Thank you. Thank you. לא יודעת מה יש לדניאל. אני אוכל רק גרבר. היא תהיה בסדר, היא קצת לחוצה, אבל את יודעת, עד החתונה זה יעבור. בוקר טוב. בוקר טוב. בוקר טוב. רגע, מי מתחתן? האשת קרח הזאת? איך ישן? איך היא מוזגת? מי מוזג? כל הסדרות האלה, כמויות עתק של מיץ תפוזים. זה פירות. פירות. בכל מקום יש אף אחד לא פירות. שוגע בפירות. משפחה של 3 אנשים גרים בבית הזה. כן, שאני מתחתן חצי אבוקדו וגבינה? וואי. אבל נעזוב את זה. אני זז, מחכים לי במגרש הגולף. מתי הוא מספיק לעבוד? הבן אדם הזה. הוא ב10 ידיים. אל תתני לי אימא להעביד אותך יותר מדי קשה. בשביל זה יש לנו את הפיליפינית. את מיילינג. מיילינג. בחורף מביאים מיילינג חורף. מיילינג פרווה. מיילינג פרווה, כן. אם היא לא מסתפרת אז היא מיילינג פרווה. הנה, היא סוחבת ברקע. פרחים. 16 טון פרח. קצת. אולי אני אלך למכון כושר, אני לא רוצה לראות מחר כמו סחבה. תשאירי לי כן, אחרי. אז זה שתלכי עכשיו למכון כושר, זה מה שיעשה את עבד עלייך הקל. צלצל לאמא. אוי, אתם מוזמנים לחתונה, אגב, יום לפני. כן. שלום. האח האומן שלך. אח החרמן שלך. הוא לא עונה. נראה לי שגם הוא שכח מהחתונה שלי. אקספוזיציה, האח האמן שלך. בבקשה, הר קצת הבית. קדושה, קצת יידישקייט. כן. הר הבית בידינו. יש רק שנזכור שזה קיים. בבקשה. בטח, ברור. יש קצת אפילו סיידבוב שם. יש הכל פה, מונה, מה זה? אתה לא מתכוון? לא, מותק, לא, אמא שלי, אני לא יכול עכשיו, זה יוציא אותי מכל הפוקוס. הלו. היי, אלנה. קראת הבן שלך, שמצייר העולם מת. אבל הוא סיים, הציור גמור. שנייה. אני לא מבין. רגע, איך אני חוזר שנייה אחורה? בואו נבדוק את הפונקציה הזאת. כאילו, אוקיי, הר הבית, כמובן, ומקדושה, מרמה. הוא ציור גמור, זהו, סיים, מה הוא עושה שם? רק ההצללה הזאת שם על הצבא. אני אוהב את כל החלל מאחורי, כל הדבר... מה זה, היא מצייר אותה תחת לאוקיינוס, מה הולך שם? ככה נראה סטודיו בירושלים הרי. בוודאי, הוא גר בירושלים. היי, אלנה. קראת הבן שלך. קראת הבן שלך. מצייר העולם מת. זה נפגשתם פעם. בטח אין בעיה, אני אמסור לו. מצייר איזה... מציירת טבלורה. טבלורה. הנה, ניתן גם... הנה, אם את כבר פה ערומה... עזבו קונסנט, לא צריך לשאול. אפשר, נכון? אפשר, הכל. שחטה שם הפילם שלהם. אפשר, הכל. שנייה, אני עושה זום רגע. צריכה לבדוק את זה. אני חושב שאת צריכה לבדוק את זה. שנייה, רגע, אני אעשה לך זום. אני מבין שגם היה צלם בצד השני, יש אם משהו ככה. חדש מאמא שלי? לא, אבל היא מתעקשת. יכולה טיפה להרים את הראש. יכולה להרים את הראש וטיפה להרים את כל השאר. זאת לא עם רמת אביב ג'? לא, מה, הזונה? הנערה זונה. לא, אני מנקה פה את המכחולים בכיור. אדם, אוי. מחליט לחיות רחוק מכל הבולשיט הזה. בורח לו. רחוק מכל הבולשיט, הוא 40 דקות משם, באוטו. לא ישים אותו במנוחה. אפילו חותם בשם אחר. סני, נו, תפסיק עם זה, את יודעת שאני שונא את זה. תפסיק אתה מתנהג כמו ילד קטן. אני אוהב שהסאונד של המצלמה... אמא שלך מנסה להזכיר לך שאחותך מתחתנת מחר. תפסיק לרחם על עצמך. תרצה או לא תרצה, אתה בן למשפחת אייזנמן. אני אוהב שהיא מדברת איתו והיא בוהה בה. אייזנמן. אומרים שאם אומרים 3 פעמים אייזנמן, אז אייזנמן מגיע. זה הכל נקרא מחר. זה הכל? איש הברזל. זה הכל? אתה לא רוצה... בואי, אני אכסה אותך, בואי. בואי, אני ג'נטלמן. זה גרבג'. תודה. סטרנג', איך זה נקרא שיר זה? לא מבין. למה הם לא יורדים ממני? זהו, מה, היא הולכת הביתה? ברחתי מסביון לירושלים. זה לא מספיק? אני אסע לניו יורק. ניסע שנינו, סתם. מי ייתן לו ויזה בכלל?
אתה מתחיל לשעמם אותי, אתה יודע. סיכון, כל פעם הוא הולך לעבוד בעגלות, מישהו בסך ישר. הכל רוצה שתבוא כמה שעות לפני החתונה. אמא שלי רוצה להיות בטוחה שאני לא אעשה לה בושות. דרך אגב, מה זה הרכושנות הזאת לליאור? קצת מגזים, לא? סני, מותק, סני, חמודה. היא דוגמנית. סני. מודל. מודל. אצלמה זה מכשיר בוטה. בוא, אני אראה לך מה זה מכשיר בוטה. לפעמים, אתה יודע? את רוצה דאבל טים על ליאור? אפשר, אבל אני... החלון האחר, נכון? הבטחתי. אתה חושב שבמערכת יחסים פולי אמורית פתוחה? אפשר לשאול אותה אם אתה ברון גולף. ביי. מי לא לבושה בכלל, היא עברה לכמה שיותר לבושה. רמת גן נראינו. טוב שהיא לא לבשה רתיעה על העין. ככה זה עובד, יושבים ורואים וידאוים של... מה, הם בצוללת? מה זה הסרט הזה? בתוך בונקר? כן, כמו שאתם רואים. הוא מקבל התקף לב, הוא מקבל שפץ. ווירדסט פורנו. כן, כן, תחזיר אחורה, אופה. בולע הרבה. אני חושב שראינו מספיק. נו, תראו, אני ערכתי את זה לבד. מה אתם חושבים? מה אתם חושבים? ועשיתי את זה ב... זה AI. The French missile is bullshit? The Sentinel is a bluff? Exactly. Gentlemen, Iraq fired more than 90 Scud missiles at Israel and Saudi Arabia during the Gulf War. No less than 158 missiles were fired back at them. Gentlemen, not one Sentinel managed to down a single Scud. But the government of Israel continues to order batteries of Sentinels. מסורת, אתם מכירים אותנו יהודים. סוף שנה, יש תקציב. יש תקציב. מה, על מה נוציא את התקציב? על מסיבת סוף שנה? לא, יש טיליסן, מביאים את הטיליסן. נזמין פיצות לכל משרד הביטחון. אנחנו מזמינים את הסנטינל לשים על הסלט מלמעלה. It will be quite difficult for us to continue to recommend the missile. When the Republican Congress is about to shoot down the NETS project for good. NETS. is blackmail. טוב, תראי, אני בתור העורך דין של... איזה קאט. that is blackmail. טוב, תראי. אני נמצא כרגע בפרינסס יוט של רוטנברג. ספינה יוצאת מהכלל, יפהפייה. יופי של דבר. יוצאת מהכלל. אני מתכוון להפליג בה לקריבים. להפליג בה לקריבים, מישראל לקריבים. שיהיה לך בהצלחה עם זה. אני לא אעשה בלעדיי. שיהיה לך בהצלחה עם זה. כן, אני לקחתי 2 כוסות חד פעמיות עם סולר ויהיה בסדר. כן. הוא מפסיק להמליץ על הסנטינל אם הם יפסיקו את התמיכה הכספית בפרויקט של הנץ. מי חשב על זה? מה קרה? מה לא בסדר? הם חייבים להמשיך. הסדרה הזאת היו צריכים, לא צריכים לקרוא לזה כסף קטן, היו צריכים לקרוא לזה אשכנזים רעים. הרבה יותר קשה לפטר אלפים של זה היה יותר הולם. תהי רגועה, כן תראי, זה היה יותר פשוט, קוראים לזה אשכנזים רעים. זה מה שזה, זה אמת בפרסום. יוצא מהכלל, את תתקשר. יוצא מהכלל, יוצא מהכלל, כל הכבוד. טיפ-טופ. כן יביא, ביי מותק, אני הולך לנסוע לקריבים. בבקשה. גם משהו מחזיק ביד, זה יש בפנים דיזל, אין בפנים, זה לא, זה דלק. זה עכשיו הוא שותה עצמו, זהו, אין, איפה הוא יגיע? זה שלו בסדרה, תוך עוד שבועיים הוא אבוד בים. הם יושבים בחדר, כאילו כולם שם מעשנים, מה זה? מה הולך שם? The Africans have stopped paying. For what reason? The reason, Captain Adams, is that they have no money. אתה חושב שהיא ישבה שם וחיכתה? אני חושב שלא, בשביל להכין את עצמה היא דרכה למישהו על הביצים, למזכיר שלה. כדי to ramp herself up. You look just like your father. You even talk like him. אפילו דורכת על הביצים כמוהו. בולענו הרבה. Don't have any money. How do you expect to get paid? There are other ways that the Africans can pay for our weapons. They're willing to give us mining rights, which belong almost exclusively to the Americans. ויש לי את הזכות לדרוך על הביצים של כל אזרח אפריקאי. I'll explain what I mean in a minute. זה משהו שכתבנו בחוזה שם. ענת, could you please bring us the documents that you prepared for the Pentagon? אני מדברת אנגלית עם ענת.
אהלן, מעניינת. הופה. תגיד, משפחה עם הרבה מאוד כסף, לא יכלו לקנות לה מעיל בגודל מלא? היו צריכים מה זה? זה רק השרבולים? אני מנסה להבין למה אף חלון בחדר הזה לא נפתח, איך הם לא כולם נחנקים. לא, אין חלונות, זה הכל פתוח, יש חור. העריכה פה היא מאוד, מה זה, ג'יי אברמס. שאולי, אני רוצה לדבר איתך. כפה! שוט. זה לא מקום לדבר. זה לא מקום לדבר. למה לדבר? אתה חושב אתה יודע מה המקום טוב לדבר? באמצע שדה גולף. שאתה מגיע על אופנוע. מועצת המנהלים רוצה להדיח אותך. הם חושדים בך. חושדים. יפה, חושדים. להדיח ממה, מייק? עם מי הם חושבים שהם מתעסקים? מה הם חושבים שיקרה, שאני אפסיק להיות הבן של? זה אבסורד, אני אומר לך, אני משלם לאנשים האלה משכורת, הם חושבים שהם יכולים להדיח אותי. אני אוהב שהשפה לאט לאט יורדת, כאילו, הם התחילו חזק. זה אבסורד, אבל זה ככה. ואז זה הגיע... אחת, ואתה מיוטרל. הצבעה אחת של מי? של מי? של יעקובוביץ'? או אולי מזרחי. מזרחי מול יעקובוביץ'. מועצת המנהלים המזוינת הזאת, מטיס את כולם לקיבינים. וואי. זה ארטייטד. כן, גילי. שלום, underaged eye candy. כבר יותר מ10 שנים שאני עורך של משפחת אייזנמן. שאולי מאבק הכוחות הזה לא מתאים לי. תאמין לי, יש מקום לכולם. הנה, בואי תעמדי, כנסי לפריים, נשמה, כנסי לפריים. משפחת רוטנברג, משפחת אייזנמן. אתם תתעסקו עם יהלומים, והם מתעסקים בנשק. וביחד אתם הורסים את העולם. הנה, התחלנו עם השוטים. הנה, התחלנו עם ה... כן. יופי, ותן אחד למטה. שאולי, הכל אישי אצלך. יופי. תפסיק עם האובססיה המטורקת שלך עם תמר רוטנברג. תפסיק להילחם נגדה. היא הנקודה החלשה שלך. עוד אחד מלמטה. אני נכנס לטריטוריה שלהם. עכשיו תעשי בהליכה אחורה. הרוטנברג נלחמים בנו, אתה מבין? למה חם לו ככה? הוא לא מתאמן. הם הראשונים שפלשו לטריטוריה שלנו. ובכלכלה מודרנית זה לגיטימי לפלוש אחד לטריטוריה של השני. לא. למשפחת אייזנמן אסור להילחם. תשאיר לנו להחליט על מי להילחם. לאייזנמנים אסור להילחם. לרוטנברג מותר לנצח. רק לרוטנברגים מותר לנצח, לאייזנמנים אסור. זה המשפטים שלך ושתגיד לי במי להילחם, מתי להילחם. צביעות. שאולי, אל תדבר אליי ככה ותרד מהטון הזה. כל פעם שאנחנו נתקלים ברוטנברגים, אתה מדבר אליי לא יפה. כל זמן שאני עובד עם המשפחה, אני לא אציין להצביע על נקודות התורפה שלך. לי נקודות תורפה. אין לך נקודות תורפה. הבנקים הפסיקו לנו את האשראי. מה קורה פה? מה זה? למה שאני הולך לחדר כושר זה לא ככה? למה שאני הולך לחדר כושר, אני תמיד יש לי פרצוף של אני הולך למות. משפחת רוטנברג לא תשים יד על גזענות הקריאה. יחזרו לסנדי בר. הנה, בבקשה. מה זה החרא הזה? אלוהים ישמור. זהו, היא סיימה את האימון דרך אגב. Am I expected to believe? זהו, היא סיימה את האימון. כן, לא יהיה לך 3 דקות על הטרדמיל, מספיק, חלאס. יש להם חוקים אחרים לאנשים האלה. שתיק. אשכנזים רעים. אשכנזי עכשיו, תרוץ עוד. בידוד ישראלי, אשכנזים רעים, עם נתי רביץ. הוט בידוד ישראלי. הוט בידים ישראלים. אני לא יודע מה יותר מפריע לי, הזקפה שיש לי עכשיו או... תפסיקי לדאוג, כבר את אומרת לי את זה בפעם השלישית. אז תזכרי, נוריות, מלפנים וחרציות מאחור. זה אישור הכניסה היחידי? כן, ההזמנה היא האישור היחיד לחתונה. לא ממש לטעמי. כל הכסף הזה, והדפיסו את זה בוורד ארט. הדפיסו את זה בוורד ארט. גברת אייזנמן, שלום. מצטערת על האיחור. אייזנמן ביקש... סמדר, אני מקווה ש... אמא! את לא תאמיני! יואל, לא נורמלי הזה. אנחנו טסים לפריז בעוד שעתיים. יואל מטיס את מטוס המנהלים החדש. לא, לא תספיק למדוד את השמלה אחרי מתחתנים עוד שעה? אני בטוחה שזה יהיה בו. מטוס המנהלים. רעיון גדול! ביי! הם לא מתחתנים כאילו עוד 3 דקות? אתם משוגעים, חולי נפש. רגע, עד עכשיו היא לא מדדה את השמלה שלה? אני לא מבין. אין היגיון. הלבנה הראשונה הייתה הכי יפה. כן, אולי את באה איתי לחתונה. נראה לי שאבא ואמא לא באים ואני הולך לבד. היית אוכל עכשיו לבנה? לא נותנים להיכנס עם ג'ינסים. לא מבינה בשביל מה את הולכת. כל הפרצופים האלה, החיוכים, היהלומים והשמלות.
נשמע לי סיוט. נורא. זה דווקא נשמע הרבה יותר מעניין מכל החברים שלך שחיים רק על פיצות ומועדונים. פיצות ומועדונים. ואחר כך מורידים 3 דקות ריצה בחדר כושר. או שדווקא היה נחמד. הכל יורד. דרך אגב, שרידה של שאולי שלך. ראיתי אותו במכון כושר? מה זה חמוד? תיזהרי ממני מכשפה. שלא נגע במטאטא יום אחד בחייה. לא נגע במטאטא, לא צריכה ידיים בשביל להרים את המטאטא. יש מיילינג עושה את זה. זה פשוט משגע. נו, החלטתם, אתם באים לחתונה או לא? רוצה לראות אותי מרים מטאטא בלי ידיים? לא. רוצה לראות אותי עושה שקירות צמיחה בלי נציגת ידיים? המשפחה היחידה. מוסרי מזל טוב ותתנצלי נורא על זה שלא יכולנו להגיע. דרך, איזה אין זמן. עכשיו דברים נראים עכשיו, אני בעצמי לא הייתי נוסע. אני לא שקט. אני צבי, אני חיה שהיא בטבעה מאוד תזזיתית. גזל. אני צבי, אני חיה שהיא לא רגועה. היום אין לזה כבר טעם. חוץ מזה, המצב בניגריה היה לא טוב. ממש לא טוב. זה לא הזמן. זה בדיוק הזמן. תראה, צבי, אנחנו מושקעים שם בהשקעות כבדות. אם אני אהיה שם בזמן שתהיה הפיכה, אני אוכל ליצור קשרים חדשים, ואז... קאז'ואלי. תראה, אנחנו בגדול... פסיכופטים עם קלאצ'ים נוסעים ברחובות, והוא סוגר חוזים. אין שום סיבה לספר תראה, אם יהיה עוד child soldiers, אנחנו נוכל לעשות רווח. להפקיד את השוק של המדינה הזאת בידיים של מרסל, אתה רוצה לתת כל הכסף הזה, הם יושבים במקלט. כאילו טיח, חתיכת טיח אין על הקיר שם. כן. כן. עוד דקה. עוד 3 שעות. אפילו לא סיימה לדבר. סליחה. אפשר להיכנס אליך רגע, שנייה. ג'ורג'. סליחה, מר רוטנברג. כן. אפשר להיכנס אליכם כן. על לחתימה? עוד כן. דקה. אפשר להיכנס אליך? כן. כן. כן, תשימי את הפה. תשימי את הפה. ג'ורג'. ג'ורג'. אם אתה רואה שזה מסוכן, תלך קיבינימט, הם עזוב את הכל ותחזור. איזה דרמה. אני חושב שאנחנו לא נראה יותר את ג'ורג'. יש לי הרגשה ש... ג'ורג'... אהלן ג'ורג', מה קורה שם? וואו, איזה הנה, זה המשפחה של צבי. זה כל המשפחה שלה שם מאפריקה, הוא בכלל חי אפריקאי. אני אומנם צבי. אנגולה. אוקיי. מוזיקת עולם. מעניין. איפה צילמו את זה? מה אנחנו רואים פה? עזה. מעניין מאוד מה שקורה פה. שלום, אני הווזיר של המלך. זה אגב אותו אחד שהיה בחוץ. שלום, אני הווזיר של המלך. יפה, סך הכל מעבירים את המסר בצורה יפה. מי זה הגרעה הזה? זה גרי אולדמן, נראה לי. גרי אולדמן. הביאו אותו כשחקן אורח. לא, איך קוראים לה? האוקיינוס האטלנטי. לא, אל תגיד לי שהוא הגיע. רגע, הוא שט לשם דרך האוקיינוס האטלנטי? לאפריקה? מה אנחנו עושים פה? הוא עבר... מה? מתפלפל. מחשבים ניידים, טכנולוגיה. רגע, אז הוא יצא, אתה אומר מישראל, יצא דרך מצרי גיברלטר, ואז הוא... כף התקווה הטובה, מקיף את אפריקה. הייתי מצפה שהוא דווקא ייסע דרך אילת. אולי יכול לפנות שמאלה בסואץ. כן. בזמן לא קורה כלום. כלום, שום דבר. יש לנו עוד וואו, יש לנו רבע שעה. מה אנחנו רואים עכשיו? ירושלים. עיר הקודש. למה הייתי צריך ללכת לבוא איתך לקנות את המתנה? עיר הקודש ירושלים. אכפת לי שאחותי מתחתנת, אמרתי לך, זה לא מעניין אותי, אני לא נהוג רוצה לבוא להביא לחתונה. מתנות שמגיעים לחתונה? יש כאלה שזה נהוג אצלם, יש כאלה שזה לא נהוג, ואצלי זה לא נהוג. אני רציתי לשלוח לך ציור של הבלורה של ליאור. סני, מה כבר אפשר לקנות לאנשים שיש להם הכל? עובדה, אני מצאתי. המתנה הזאת תישאר יתומה. כן, כמה סדינים את חושבת שאפשר לקנות? קניתי להם תרמוס. כן, הבנו.
הבן, זה באמת לא חשוב. צאו הביתה, אבל למה בחוץ בירושלים? ראית את הפרצוף? אסור לי לגלות, זה מביא מזל רע. אבל אם אתה באמת רוצה לדעת, תסחוב אותה אתה. סני? הפמיניזם מתהפך בקברו. שלום, אנחנו בירושלים, אבן ירושלמית. נורא יפה. שבוע שעבר הייתי במכון מקרנה. שבוע שעבר הייתי במכון, היא הייתה במכון כושר. פעם אחת בשבוע, 3 דקות. את עושה שטויות. מבוגר מדי בשבילך. תראו מי שמדברת. ראיתי איך את מסתכלת על אבא שלי. יו, מה הולך פה? מה זה? וזהו? כן. ומה אני עושה? את מגזימה. ואם אני חושבת עוד קצת, אבא שלך הוא בן 50, נתי רביץ הוא מקסימום בן 40, זה שונה לגמרי. מי הכניס לך את הרעיונות האלו לראש? רואה, את מתרגזת. אם זה לא היה נכון, לא היית מתרגזת. רמת גן, הנה זה. והנה, חתכנו. בשביל מה היה צריך את הסצנה הזאת? אני בת 18 ומעוניינת בגבר בן 45. אני בת 18 ומעוניינת בגבר בן 60. זוכר ללכת עם מזוודות ג'יימס בונד? כן, היו זמנים. We're making a movie. We're interrupting us. שולי, יש לך דקה בשבילי? כן, תקשיב, זה חשוב. שולי, הסינדיקט מגיעים לישראל מחר. הסינדיקט. להקה. הסינדיקט. ככה הם אמרו, זה דחוף. אמרו. נתן, כן, יש לי אבא שתפור לתפקידים האלה. איך הוא מביא לו? שמור על עצמך. שמור על עצמך. אגב, זה מה שעושים שם כל היום, מסתכלים על יהלומים עם פינצטה דרך לופה. שלום יפה. יו, איזה משרד. אין צבע, רק אפור. אוקיי, תודה רבה, יפה, ציינת להיום. בקושי אמצע היום. תודה רבה, יפה, ציינת להיום, וגם למחר, וגם למחרתיים. לכי הביתה. יפה, לכי הביתה. שיחזרו אליה שוב פעם. יפה, הביתה. לא סיימת? כבר שבועיים שאני מכין את הסחורה ליפנים. הם השתגעו. ברגע האחרון הם רוצים עוד מרקיזות. טוב, תשאיר את האבנים כמו שזה. זה דבר חדש, כולם רוצים מרקיזות, נו, באמת. פנה את המשרד. למה לכולם גם יש שמות הוא ג'ייקוב? מפטר, אני אוהב שהוא תוך כזה, הוא מפטר את כולם, כאילו, הוא פשוט, הוא שערה של פיטורים, ואיפה שהוא עובר נשאר מאחוריו שלא תזיז לי חבילות, אני ניירות פיטורים. איך אבל לכולם קוראים ג'ייקוב, ג'ורג'? למה לאף אחד שם לא קוראים רונן? לחיי הזוג המאושר. שאולי, האמת שאולי זה לא... ושאולי שלא תזיז אף אבן, כן? יעקב. שאני אזיז אבנים. יאללה שולחן. מוריד את המכנסיים, כן, מתיישב על השולחן. איזה רמה של אשכנזי מרושע, אתה צריך להיות כזה שיהיה לך נהג. פה פרחים, פה פרחים, שם תשימי פרחים. את רואה פה? מה צריכה לשים פה? פרחים. לא, פרחים תשימי. אבל אמרתי, תסתמי את הג'ורה שלך, פרחים. מתעסקת בדבר הזה, ואני עדיין לא התרגלתי, כנראה שאי אפשר להתרגל לזה. חסר פה פרחים. פרחים. או, עם הדשבו. הדשבו. מי זאת קוקי? אסתי זקיים? זה החברה המשוגעת שלה? מה היא לובשת? זה קסדה של הרייך השלישי, הם פרחים עליו, מה? החברה שלה. הנה היא תופעת. הבאתי להם מתנה תוכי, יש בפנים תוכי. הביאה לה ספר קודש. הביאה לה. הלכתי לבית כנסת וגנבתי שם את הגליל. איפה לשים את הפרוכת ליד הפרחים? הבאתי לך שיח של שווארמה. אבא, אתה מודאג. נקודה. אני חושב. דברים שמותר אני לי מסתכל לדעת? עליו. דברים שאת יודעת. אתה מודאג מירידת מכירות הנשק שלנו. את יודעת כמה הייתי רוצה שתהיי מחוץ לעולם הנשק. אבל הכסף כל כך טוב, אין מה לעשות.
הכסף כל כך... יודעת מה אני רציתי בשבילך? אני לא הייתי רוצה להשאיר לך ממלכה כזאת. לא משאיר לי כלום, ואני עוד לא מקבלת כלום. אני רציתי שתהיי מלכת סאדו במקצוע. הייתי רוצה לדעת מי הם האנשים שאת נפגשת איתם. זה בסדר, אבא. זה בסדר. אגב, מה עם ג'ורג'? מת. לאן אתה שולח אותו? אני? הוא התעקש לנסוע לבד לניגריה. אתם באים מחר לחתונה של אייזנמנים? אנחנו לא יודעים, אמא לא רוצה... למה כולם? גם ברמת אני אראה אותך מחר, ביי. כן, כאילו היא לא מדברת. איפה, מתי פעם אחרונה? אתם באים מחר לחתונה של האייזנמן. עמית, אתה יודע מה מצחיק בסדרה הזאת? לא. עמית, אתה יודע מה מצחיק בסדרה הזאת? לא. היא יצאה עכשיו. היא יצאה עכשיו. בבקשה, אני אסתכל על הציור על הקיר הזה. מה יש לו להיכנס למגרשי גולף בדרכים לא שגרתיות? לא, זה מישהו אחר. אוקיי. מי מנחיתים באמצע המגרש? הוא שיחק גם ברמת אביב ג'. זה אלכס, איך קראו לו שם? שהגיע מוורניצ'ה. מוורניצ'ה, כן. Not. Where do you get your information? That's fairly accurate. Wouldn't you like to know? היית מת. לא, אבל באמת, אתה הולך למות עכשיו. קוראים לי האלמנה השחורה. אני האלמנה השחורה. החליף בגדים? מה? לא, יש להם מלתחות, זה מועדון נחשב, זה לא סתם. אבל הנחיתו אותו באמצע הדשא, ואז הוא הלך למלתחות. הוא לקח את הקלאבקר למלתחות. תני לי לעזור לך רגע. שנייה, אני אעצב אותך עם הזקפה שלי. Anat, why did you say that Rothenberg doesn't need us to get him the right to... Rothenberg. ענת, נשמה, שנייה, אני צריך שלוש נקודות מגע. רגע, תני לי עכשיו להיכנס שנייה, אם אני מכניס את הראש מתחת לשמלה. הוא תמיד עובד. הוא אחראי על ההצלחה, על הפריון. זה טוקי, נכון? נראה לי זה ראש של בעלה לשעבר. מלא אהבה. הוא מלא אהבה. טוקי. נו. זה ראש של בעלה לשעבר. בבקשה, אמרתי לך. אמרתי לך, בבקשה. היא הכינה את זה, ובפנים זה הראש של בעלה לשעבר. אני אמרתי לך. אפשר למות אם מסתכלים עליו יותר מדי. הוא קולט ומשדר. צריך לדעת איך לדבר איתו. זה אותו כובע? או שהיא לובשת כובע אחר? מקודם היה לה קסדה של הרייך השלישי. היה לה של... זאת הנחיתה של החוצנים. מי כתב את זה? שהם שכחו אותו. תכתוב, תעשה לך חברה מטומטמת כזאת, רוחניקית. אז אנחנו נרחיק אותו מהחתונה, הוא עלול להצמיד אליו את כל הסכינים והמזלגות. התותבות? זה מאוד רציני, תקשיבי, אני אפיתי את הראש של בעלי לשעבר לתוך הפסל הזה. אגב, הוא אמר לי, לפני שאפיתי את הראש שלו, שהוא מאוד רוצה לבוא לחתונה. כן. אמרתי לו, אל תדאג, אתה תבוא לשם ונתפוס ראש. כמה שהוא בכה. מחכה לאורחים? לא לימדו אותך לדפוק, לא על דלת. לא. מה שאני יודעת, אף אחד לא לימד אותי. אני אגיד לך מה... סגרת הדלת? פעמיים. אני אגיד לך מה עוד לא לימדו אותי? משחק, לא למדתי. הייתי קומה אחת ברגל. מישהו עקב אחרייך? לא, אני תוך כדי הפרצתי כל הדרך למעלה. אף אחד לא היה... תדבר קצת עם אבא שלך, ובטח תתחיל לחפש אותי. יש לה הרבה יותר שיער מה שחשבתי שיהיה לה. כן, נכון. לא ראיתי את זה מגיע. מלא שיער, המון שיער. אל תדאגי לאבא שלי. אני לא דואגת. אמרתי לך פעם שאני... וואי, איזה חוסר כימיה, איך הוא... שיר גדול אגב. Dogs of Lust של דדה. אוי, איזה חוסר כימיה, איך. מרגיש שאני רואה משהו לא בסדר. אוי. בגלל זה הוא פיטר את כולם. סנדי, תריחי לי את האצבעות. פסקול טוב, היה garbage עד דדה. המשחק קטסטרופה, אבל הפסקול לפחות בסדר. יותר טוב מרמת אביב ג' אני חייב להגיד. אני מרגיש שיש הרבה יותר פרודקשן ואליו.
קיבר. רמת אביב ג' כולם שיחקו כמו הבחורה הזאת. זה היה הקסם של הסדרה הזאת. כן, זה היה חלק מהיופי שלה. הוא עדיין בארץ, כן? כן, הוא עדיין בארץ. המתנגשים באנגולה, רק שאני אהיה סגור על מה שקורה פה. כן, הוא נוסע לאפריקה. באוטו. אם מתנגשים בו עכשיו, אני לא יודע, אני מתפטר. היה לו שעון כיס, ראית? הוא בדק את השעה בשעון כיס. כן, לא, אם מישהו מתנגש פה עכשיו, אני מתפטר. נכנס לאוטו, זמן טוב. הסיגר מתפוצץ לו בפנים, כמו בסרט מצויר. דוגו דוגו דום, דוגו דוגו דום. לא, נו, מה, הוא בישראל. הקאז'ואלי, הבן אדם הוא שם צובע. אהלן, אני צובע. אוקיי. אוקיי. אז רגע, הם נסעו מאפריקה לארץ כדי להתנקש פה, למרות שהוא היה אמור לנסוע לאפריקה. הם היו לבנים. אנחנו עכשיו הולכים להיות פה בסצנת נהיגה של פשוט לא הולכת להיגמר. זה עכשיו הולך להיות 10 דקות של נוסעים על כל הנתיבים. למה עומד כנר בכניסה לחניון? מה זה המקום הזה? כנר על הגג. בכניסה לחניון איפה שהרכבים עוברים. מה זה היקום הזה? מה זה השער הסגור הזה? יש שם מישהו! פרח. והכנר? לא, אבל הכנר כאילו הוא אגנוסטי לחלוטין לעובדה שכאילו רוצחים לבן אדם מול העיניים? זה כנר אגנוסטי, כן. תראה מה זה. כנרית? מה זה? זה כנר נראה לי, אני חשבתי שזה היה כנרית בהתחלה, וואו. זה גרי אולדמן. וואו, אוקיי. טוב, התחלה פושרת, אני חושב שהסיום נהיה טוב. בוא נראה, אז אתה יודע, בוא נראה מה יהיה בהמשך. 5 שקלים לא הולכים ברגע. איציק רז, אודי רימר, הוא מת על רימינג. אודי רימר? למה אומרים על אודי רימר? יהודה מזרחי, היום הוא מוכר מוניות. איציק בצלי. דינה דיאמנט, לקחו אותה לעבוד רק בשביל השם משפט. אוקיי, אז פרק ראשון של כסף קטלני. יפה. אתה יודע. נפסיק את זה? בוא נראה, לא יודע. איריס רצה בי? זה שם. אתה חושב שיהיה עוד כאילו... לא, אני חושב שצריך ללכת. אני גם חושב. בוא נעצור את זה כאן. שירי רקליס, אורי לנידו.